בואו נעבור אל האייפון הסיני, נכון. שעולה רק $300. אז כן, קודם כל, הרבה טלפונים, הרבה חברות סיניות התחילו כחיקויים לאייפון. ראינו הרבה חברות כאלה בעבר, ובסוף הם ממש הגיעו רחוק עם המכשירים שלהם. המכשיר הזה, שנראה בדיוק כמו הדבר האמיתי, עולה שליש מחיר. האייפון המקורי, האייפון 10 המקורי, עולה סך הכל $1,000, שזה לא מעט כסף, זה המכשיר הכי יקר שיצא בעצם במחירה רשמית. המכשיר החיקוי עולה סך הכל $300, ויש לו מפרט סביר, כלומר, הוא נראה בדיוק כמו המקורי, מסך שמגיע עד השוליים, החריץ הזה בחלק העליון של המכשיר, אין כפתור בית כמו באייפון המקורי, מפרט די טוב, מפרט ביניים כזה, הייתי אומר, מאבד בינוני, אבל ב-$300 מקבלים אלטרנטיבה ראויה למי שרוצה להיות עם מה שנראה כמו הדבר האמיתי, אבל רוצה לחסוך כמה ברושים. לא נראה לי שבאפל מאוימים מזה. הרבה פחות מביטקוין אחד. כן, בדיוק.